ערב טוב. סרחיו ביקש ממני, או אחרת אני אגיד את זה, כשהוא הציג לי את מטרת ההזמנה שלי לערב הזה, הוא אמר שאנחנו ננסה לדבר, להגדיר, לחשוב ככה בריחוק של יותר מעשור שנים על מה היו שנות ה-90. אני אגיד אולי כנקודת התחלה לכמה מילים שלי, שזה במידת מה הבקשה הזאת נוגדת את האופן שתפסנו, או לפחות אני ואנשים שעבדו סביבי בשנות ה-90 באופן מובנה יותר, והכוונה היא בעיקר לפרויקט פרק במוזיאון ישראל, תפסנו את הפרויקט כמשהו שהוא מתחיל לפחות ללא הגדרה, ללא איזושהי אקסיומה אוצרותית, ללא הגדרת אפילו מכנה משותף בין האומנים. המכנה משותף היה לגמרי קשור בעובדות יבשות, בנונצדיק ביוגרפיים. הפרויקט הראשון שעשינו בפרק, אביבית, אבנר בן גל ואוהד מרומי, אני ממש נדמה לי שזה היה 93. לא, 94. הם התחליטו להציג ביחד פשוט כי הם היו חברים. כי הם היו חברים והייתה להם איזה קילומטרה של חברות ואיזה שהם, מה סנסיישן, כן? איזה חישויים, תחושות, זה לא תחושות, חיש סנסיישן, במובן גם תחושתי, גם במובן כן, איזה מרחב גירויים אומנותיים דומים. למשל, שאני, אחד הדברים שאני זוכרת, אם העירו אותי באמצע הלילה, אגידו, מה את זוכרת מאביבית? אז אני אגיד שאני זוכרת שאבנר ואוהד אמרו שכתום ותכלת זה שילוב שהם יתרו אותו בעיצוב ישראלי והוא מאוד יפה. חושבים שלעשות סביבה שיש בה כתום, הרבה כתום והרבה תכלת, זה ייראה מצוין. ואני אומרת את זה שוב, לא רק בשביל לדבר על איזושהי, על התת מודע שלי, כן, על זה stream of consciousness שלי כזה, זרם תודעה, אלא אני חושבת שזה ממש האינטואיציות הראשוניות באו משם, והיה גם חשוב להגדיר את האינטואיציות האלה כמשהו שהוא באמת קשור ל... רגע שהוא לא פרגמטי, הוא לא מגמתי. זה כמובן היה כסוג של ריאקציה גם לשנות ה-80, לאיזו תחושה של האומנים בשנות ה-90, שהאומנים של שנות ה-80, לפחות בארץ, לא רק בארץ, אבל גם בארץ, היה לזה ביטוי בעיקר בחזרה לציור, בחזרה לאובייקטים פיסוליים, בחזרה לפריטים שהם הפכו גם לנתונים סחירים. וצריך לעשות משהו אחרת שיאתחל את המערכת, והיה כן דיבורים שיש איזה סוג של התחול של משהו שהוא כמו שנות ה-70 אבל אחרת. היה כמובן רצון לדבר על משהו שהוא אידיאולוגי בלי להגיד את המילה אידיאולוגיה. אחד הדברים שאני זוכרת שלא קראתי במיוחד מחדש את הטקסטים שכתבתי אז לקטלוגים באותה תקופה, אבל למרות שעברו כמה שנים מאז שכתבתי, גם מאז שקראתי את הדברים, מה שאני זוכרת בבירור שהיה לייט מוטיב, איזה ככה קו מנחה בקטלוג של אביבית, זה ניסיון לדבר על קו אמצע. אומנים שמחפשים את הקו האמצע מדברים על נושאים שיש להם איזה, אם מעלים אותם בקול רב, אם מעבירים אותם לפאזה הוורבלית, יש להם פאטוס מסוים, לדבר על אידיאולוגיה, לדבר על עיצוב, דיברתי על כחול, לדבר על עיצוב, עיצוב של סביבה שיש לו גם איזה בנפיט לסביבה. למשל, אוהד מרומי בפרויקט שלו באביבית, הוא עשה אובייקטים פיסוליים שהזכירו את המשאבות של חלץ. לדבר על חלץ, לדבר על, כן, משהו שיש לו איזשהו פלר, איזשהו צביון של הפנטזיות, של האוטופיות, של ראשית הציונות,
אבל ולדבר על זה באופן שחוזר לאיזה סוג של רוח רפאים של הפנטזיה הזאת, או לדבר על זה באופן ביקורתי, אפשר ככה, אפשר אחרת, אבל הרצון היה לדבר על זה לא בטון גבוה, לדבר על זה ולא בטון נמוך, לא באופן שיש לו איזשהו, בלי דרמה, לדבר על זה באופן, אפשר להגיד קולי בשפה אולי שגורה יותר, אבל אני העדפתי את הדיבור על, לומר, לדבר על קו האמצע. דבר על משהו שהוא שומר על עמדה של עשייה, עמדה מאוד זהירה, והוא פותח שער לאופציות, לאופציות נוספות. מה היו האופציות האלה, אם אני מנסה לחשוב עליהן בדיעבד? סרחיו דיבר על כך שמהלכים שקרו במקומות אחרים קרו אצלנו קצת אחרת, קצת מאוחר יותר, סליחה, גם קצת אחרת וקצת מאוחר יותר. אני חושבת שמה שקרה בעולם בשנות ה-80, לא בטון המוביל, אלא דווקא בטון של כן, של הצליל המלווה, של המקהלה, של התזמורת שנשמע מאחורי הקלעים, הוא עלה לפני כמה שנים על שני עוצרים על ידי ג'וליאן היינה ואולריך לוק, שעסקו לאו דווקא בציור ובחזרה לציור, ודברים שדיברו עליהם באופן ברור יותר בשנות ה-80 דרך הציור האיטלקי והציור הגרמני, אלא דיברו על האובייקטים, על הפסלים, על הסביבות, על אמנים כמו מוחה למשל, אנשים שפעלו בשנות ה-80 ובאופן אחר, וגם כן ללא כל תרועה רמה, ניסו לנסח מחדש לרגע נוכחי את האפשרות של דיבורה הלאה של האומנות הקונספטואלית. זה ככה להגיד בשתי מילים על הטענה של היינה ואולריך לוק לגבי מה באמת היה מעניין בשנות ה-80, לעומת מה שנראה כאיזה סוג של חזרה להיבטים סנסציוניים יותר, מסחריים יותר, שוקיים יותר. אני חושבת שלפן הזה היה פחות ביטוי בפיסול של שנות ה-80 בארץ, והוא חזר דרך העבודות של אותו דור של אומנים צעירים שסרחיו העלה. הוא חזר, ושוב אני אומרת, מבלי שהם הצעירו על זה בריש גלי, אבל הסאבטקסט של העבודות, האופציות שהם העלו, האפשרויות הדיון שהעלו, החזירו את שנות ה-70 מבלי הרטוריקה ההירואית של שנות ה-70. שזה דבר, אני שוב, אני יכולה לפתח את זה יותר, אני אולי זה יעלה אחר כך בשיחה. דבר אחר שעניין אותי, אני רוצה לומר משהו, אני אגיד עוד שתי נקודות ואחר כך אני אעביר את המיקרופון לבא אחריי. דבר שעניין אותי בזמנו בשנות ה-90, אני אקרא לו בשם, אחר כך אני אסביר אותו קצת, זה לעבוד עם אומנים שבוחרים בלא פוליטיקל קורקט. זה מושג אפילו, אני לא חושבת שהוא לגמרי שלי, זה היה מושג שאבנר דיבר עליו הרבה. אבנר בנגל, הוא העלה את זה בסדרת רישומים, שהוא קרא לה, אני מצטטת, אני לא פה לוקחת אחריות על הרטוריקה, הוא קרא להם פרנקים טובים ופרנקים רעים ופרנקים מלוכלכים, והאבא ההיפי, דימויים של האבא ההיפי שבא ואונס את הבת עם תסמונת הדאון שלו, ואפשר היה לזהות את הדברים האלה כאיזה גילוי חדש של הילד הרע, אבל אני חושבת שלאור מהלכים אחרים שקרו אז בשנות ה-90 בארץ, נדמה לי שלא הזכרת סרחיו את מה שגורם שהוא היה, הוא היה מלטי, הוא היה, איך אני אגיד את זה, גורם מחולל, גורם מאוד, לא, זה גנרטור בשנות ה-90, וזה גלריה בוגרשוב. גלריה בוגרשוב היא בפירוש בסוציולוגיה שלה, בפוליטיקה שלה, של שנות ה-90, אפשר היה לחבב את זה, אפשר היה לא לחבב את זה, זה היה פקטור מאוד מאוד משמעותי. אני חושבת שזה שנתנו לי אז בשנות ה-90 לעשות
פרויקט של אומנות צעירה לא יכול היה לקרות בלי גלריה בוגרשוב, ובלי זה שבהתחלה בוגרשוב זה היה דבר, הייתה תופעה שהמוזיאונים ממש התעלמו ממנה. אני זוכרת סיפורים, אני לא אעלה אותם פה, התעלמו במפגיע, ואחר כך הם לא יכלו שנתעלם ממנה, והאומנים התחילו גם להציג בתוך המוסדות הרשמיים, והמוזיאונים קנו את הדברים שהוצגו בגלריה בוגרשוב, והתחיל פתאום, במעבר האפשרי שלא קרה בסוף של גלריה בוגרשוב למוזיאון רמת גן עם רלי אזולאי, הדיון הפוליטי הפך פתאום לבונטון. הדיון הפוליטי ופילוסופים צרפתיים שבורדיה, בעיקר דברים שרלי הביאה איתם אז לשיח, ומתוך הדיון הפוליטי קמה קבוצת, קמה, זה לא קמו באופן כמו שהסוריאליסטים קמה, אלא במבט ככה מתרחק במקצת, פתאום אפשר להבחין באומנים, שכמובן הדיון הפוליטי היה חלק מ... נגיד זה בצורה לחם חוקם, על זה הם גדלו, זה מה שראו כדבר המעניין יותר, או הדינמי יותר שקורה בעיר, אבל הם רצו אחרת. אני חושבת שכל האומנים שאני עבדתי איתם, חלק מהשיחה הייתה, קודם כל, זה דיבור, זה פשוט קצת מה שאני אגיד, אבל צריך להגיד זה קצת יותר אולי מתוחכם, אבל הדיבור היה אמר, אני רוצה שזה יהיה קודם אומנותי ואחר כך פוליטי. או הפוליטי פחות מעניין, זה אומנותי. וגם שסיגלית עשתה את הר הבית, שאני אלמנט מתוכו כאן, והיא עשתה אלמנט נוסף שהיה קשור מהר הבית, שהיה בו ממש לכאורה התרסה נגד המוזיאון, היא... הנביטה, אני לא יודעת איך להגיד את זה, בקטריה קטלנית באלפד, שהיה בו איזה יחס מתמטי לגודל של אבן השתייה בהר הבית, וזה חוקוסה במכסה עם חומר, עם איזה פולימר שמיגן את הבקטריה הזאת מלצאת, אבל אתם יודעים, כל מיגון הוא מיגון נדהוק, גם של קורים גרעינים, אם זה היה, הבקטריה הייתה יוצאת משם, הלך על המוזיאון, זו הייתה בקטריה מאוד אלימה שגדלה על אנשים בקומה או משהו קשור לסוף חיים וגם אלים מאוד ביחס לכל חומר אורגני שהוא... והבקטריה הזאת על הפד שלה התחילה ליצור צורות מתוקף החיים האורגניים שלה. לסיגלית היה מאוד חשוב למקם את זה בצורה כזאת, שיהיה לזה איזושהי יש איזה קשר עין לאולם של, אז קראו זה אולם ישראלי תחתון, שבו היה האוסף הקבוע של מוזיאון ישראל, והיא רצתה שזה ייראה ביחס לזריצקי, זריצקי בעיקר וסטמצקי שהיו תלויים שם, ושזה ייראה גם כאיזה במורפולוגיה של ציור מופשט. לא רק בהקשר של הר הבית על כל הקונוטציות, היא אמרה, אני רוצה שזה יהיה גם ציור מופשט. היה משהו שאני חושבת שאותי עניין אז, מאוד מעניין היום, לדבר על הלא פוליטי, כן? על הפוליטי שהופך ללא פוליטי. להגיד אומנותי, וזה זה קצת דיבור לא אחראי, אבל איך אפשר ליצור את ההזרות, את ההרחקות לפוליטי, זה עניין אותי, אבל זה עניין אותי כי האומנות באותם שנים התחילה לאפשר את זה בצורה מאוד רצינית ומעניינת. זה הדבר השני שרציתי להדגיש או להציע. והדבר השלישי, כשחשבתי ככה מתוך השיחות עם סכיו בשבועות האחרונים, מה באמת היה משותף לאומנים האלה? מלעד הדברים ה-obvious, זה לא political correct, זה obvious, כן? אני יכולה שוב, ממש להדגים אחד-אחד מכל אחד מהפרויקטים שעשיתי, מאביבית ומגריר ומסף ומ... אבל... זה ברור. ברור הייתה פתאום התנסות במדיה חדשות או חדשים, אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, היה כל אחד כמעט מהעבודות התאפיינו בריבוי אמצעים, במולטימדיה. היו גם הקרנות והיו גם אלמנטים סביבתיים, ממש רדימייד של אלמנטים סביבתיים. סתם קוריוז, אני זוכרת שהייתה באביבית, הייתה תערוכה של אבנר ובא אז עזר ויצמן, הוא נכנס כי אבא שלו הכיר את הנשיא,
והכינו אותי, אמרו לי שאני אדבר בצורה כזאת שלא תביך את המוזיאון, ועזר ויצמן נכנס ואמר, הסתכל ואמר, זה אתר בנייה או מוזיאון? ואני אומרת פשוט משום שיש שם הרבה גם רדימייד, זה לא רק להגיד משהו עליו, היו רדימייד והיו הקרנות והיה ציור, והרבה ציור, וציור בעל אופי סביבתי, שנראה כמו כל מיני דברים. וכל האומנים האלה גם מלבד זאת, עסקו באופן נפרד בווידאו, אנחנו אחר כך אחרי כאיזה 5-6 שנים עשינו אירוע מסכם ובו הראינו לא זיכרונות מתוך העבודות, הראינו עבודות וידאו של כל האומנים שהצגנו גם כאשר לא הראינו בתערוכות המקוריות וידאו, בערב הזה הראינו את העבודות הוידאו שהם עשו במקביל, וזה היה ערב ארוך, זה היה ממש ערב מרתוני, ברור שאתה גם דומיננטיה, איזושהי דומיננטיות של עשיית הוידאו, אבל בתחושה נוספת חשבתי לעצמי שזה לא מספיק, היה עוד משהו. ואז חשבתי על הדבר הבא. חשבתי שכל אחד מהאומנים, אלו שעבדתי איתם, או רוב האומנים שעבדתי איתם, וגם כאלה שלא היו בפרויקט פרק, חשבתי גם על מיכל בהקשר הזה, באו לעבודה שהם עשו. אני אומרת עבודה במובן, כן, אם זה סביבה, או תערוכה, או אפילו עם ציורים, כן, שאחר כך ראיתי לפני או אחרי בסטודיו שלהם, הם באו עם איזה דמות נלווית. הייתה איזושהי דמות, שאיזה, מין, איזה אלטר אגו כזאת, או איזה בן לוויה, שהם לקחו איתם לתוך, לתוך העבודה, ועשו איתם משהו אחר מהמקום שממנו היא באה. אצל אבלר למשל, הייתה דמות של אתיופי, רפא שכל, אני לא רוצה להגיד, אתיופי רפא שכל, שהוא עשה איתו גם קודם פרויקט, זה ממש היה מוקדם, שנות התחילת שנות ה-90, במוזיאום רמת גן, עוד דבר סכל שלו, הפעילות של מוזיאום רמת גן, אז, כמוזיאום לאמנות ישראלית, מה? הנושא של המוסדות שהיו ו... כן, והמוסד שהיה, היה לו תוקף, הוא היה מקום מעניין, והיה ולא היה, היו כל מיני, היו דמויות שנעלמו, היו אמנים מצוינים בשנות ה-80, כמו אוריצה, בשנות ה-90, כמו אוריצאי, כמו נטע זיו, כמו אלישע דגן, זאת אומרת, אנשים שהם, היה לי פעם רעיון ממש לקחת ולעשות תערוכה, תערוכת זיכרון כזאת לאמנים, אבל בכל מקרה, אז הדמות הזאת של האתיופי המפגר הייתה ברמת גן, והוא הביא אותה איתו למוזיאון ישראל, לאוהד הייתה בובה, זו בובה של, אני לא זוכרת אם זה היה חרסה או לפיד או משהו של קרמיקה של שנות ה-50 שהוא מצא את אל דודה שלו, שהוא הביא אותה איתו, ועם המוליך הזה, כמעט עם איזה מידיום כזה, מידיום, הוא עשה איתה משהו בתוך העבודה. לגיא בנר היה, לגיא ברמוץ היה, אני חושבת שגם עליך חשבתי, במובן של הרובינסון קרוזו גיא, אבל אני אומרת, גיא בנר, אני חושבת לפרויקט שאני עבדת איתו בגר, היה את חדר הנוער שלו בקיבוץ. נכון שגם נחום טבת עבד עם חומרים, עם ריהוט של קיבוץ, אבל זה אחרת. נחום עיצב מחדש את האלמנטים לתוך סביבה פיסולית. אצל גיא, אני עוברת את זמני, אוקיי, גיא הביא את זה, הוא לא איבד את זה, האלמנט הזה שהה שם כאיזה סוג של יועץ תרים, שבתוך העבודה האמנותית קרה לו משהו. סרחיו אמר לי לקצר, אז אני אקצר כאן, אני אצא לדבר על זה הלאה, או פעם, תודה בכל אופן.